אני עומד לפגוש אישה שפגשתי כבר פעם בעבר. אישה מיסטיקנית מיוחדת במינה שאני הרבה זמן רוצה לשוחח עם השנית. אלך לי לדבר איתה. שלום. שלום, ממשה. אני יודע שאת קוראת בכף היד ובקפה. נכון. אנא, האם את יכולה לקרוא לי במחשבות? קראתי. האם את גם יכולה לקרוא לי בקלפים? למה לא? תבחר לך קלף, משה. הנה איזה קלף, בחרתי. מה בחרת? מה בחרת? חמש לב אדום. אם כן, אתה זוכה בחופשצקי בהוואי. אולה, תודה רבה. חופשצקי בהוואי. מזל טוב, משה. חוץ מזה שאת קוראת בקפה ובכף היד, שמעתי שאת גם קוראת לאח שלך לבוא הביתה. אחי, אחי, בוא הביתה, אוכל תתקרר כבר מאוחר. תודה רבה, אני מודה לך. בבקשה. אני רוצה לומר לך כבר משהו הרבה זמן. קצת קשה לי להגיד את זה. אם לא תגיד, אז אני לא יודע מה אתה אומר. אז תגיד את זה בדיוק, אז תגיד את זה. אז תגיד את זה בבקשה, משה, כי זה לא יעזור. אם לא תגיד, זה לא קל לי להגיד את זה. אז תגיד, משה. אז כבר מזלזל, משה, תגיד לה את זה. לא תדע את זה, לעולם לא תגיד לה את זה. אז כמה אני רואה את זה, איך אני אגיד את זה? אז תעצל כבר, אני אגיד לך את זה, אני אגיד לך. אני מאוהב בך. כן, כן, רציתי שהפרחים יאמרו זאת במקומי, אבל אני אומר את זה במקומם, אני מואב בך. משה, זו הפתעה גדולה מאוד בשבילי, משה. ואני רוצה להגיד לך שאתה תצטרך למלא שלוש משאלות. זה לא כל כך פשוט להגיע אליי. כן, מה המשאלה? אתה תצטרך, אחד, להיות זמרי. כן. שתיים, להיות משוררי. כן. שלוש, להופיע בטלוויזיה. זה הכי חשוב. משאלה מספר אחת, כפר מולה. אני גם זמר, ואני מזמין אותך לראות הופעה שלי מחר ברבע לתשע. האם את ממוכנה? אני משה הזמר, אני זמר ואני מופיע בכל מיני אירועים. היום בתור כאן אני אענים לכם קצת את זמנכם בשירים שהם גרסאות כיסוי לא מקורים שלי. להקת הנשארים, מלון קליפורניה, שימו לב. ברוכים הבאים למלון קליפורניה. מקום כל כך נחמד, מקום כל כך נחמד, מקום כל כך נחמד. קצת אנחנו מתחממים לאט לאט. כל כך הרבה חדרים במלון קליפורניה. מקום כל כך נחמד. מקום כל כך נחמד. מקום כל כך נחמד. מי יודע כמה חדרים יש במלון קליפורניה? או מקום כל כך נחמד. מקום כל כך נחמד. מקום כל כך נחמד. תקשיב שיר, קצת שיר אחר נמאס לנו מזה. שיר אחר של להקת הנשארים. ברוכים הבאים למלון קליפורניה, מקום כל כך נחמד, מקום כל כך נחמד, מקום כל כך נחמד. תודה רבה. מחר ברבע לשמונה אני כאן שוב בתור, אם אתם רוצים תבואו. תודה רבה. אני רוצה לשאול אותך איך הייתה ההופעה. היה נחמד. מה, משהו לא היה בסדר? הייתי חלש מדי. מתקרבת. זייפתי מדי. מתקרבת. הבמה הייתה עקומה מדי. מתקרבת. לא שיחקתי טוב מדי. מתקרבת. אני חסר כישרון ואפס מאופס לחלוטין מדי. בדיוק. מעולם לא נתקלתי בחזה כוסר כישרון. אבל את צודקת ואני אטפל בזה, תראי. אני אטפל בחוסר הכישרון שלי, אני אחזור. ובגדול. אבל למרות הכל, אתה זוכה בפרס ניחומים קטנטן. מה זה? סוף שבוע בלוב. אבל זה מתנגש לי עם הוואי. יום בבא בם בם, יום בבא בם, יום בבא בם בם, יום בבא בם, יום. הנה צילום הראש שלי, האחות שלך אותי שתבדוק אותו. יום בבא בם בם, יום בבא בם. איזו חברה יד, עתקה רק עתקה רק עתקה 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 עתקה. ישראל, היי. מה שמך? משה. לחיים, משה. תודה רבה שנתת לינדה לינדה. ככה, לא מצחיק. תודה רבה. מה עם הצילום ראש אם אפשר לבדוק? יום בבא בם בם, יום בבא בם, יום בבא בם בם, הכל בסדר בבם. יום בבא בם בם, יום בבא בם, יום בבא בם בם, יום בבא בם בם. היי זוכה ביה, פיצ'רי דרעי היה. יום בבא בם. טררררם! מה קרה? טררררם! משהו לא בסדר, ספר! טום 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 טום! איה! נצטרך לנתח אותך! לא נכון, זה לא נכון! שום ברירה! אין לך שמץ של כישרון! שמץ של? שמץ של כישרון! נצטרך להחדיר לך כישרון באמצעים מהפכניים, בניתוח! הניתוח יצליח? מסופקתני! מסופקתך! שלום. שלום.
שמי משה, אני פה עושה ניתוח להשתלת כישרון. נעים לי מאוד. איזה ניתוח אתה עושה פה? ניתוח להשתלת חוש הומור. מטרימים לי מדודה שלי, יש לה חוש הומור פצצה. מה שמך? סנדל. קוראים לך סנדל? כן. מה שם משפחה? יבש. סנדל יבש קוראים לך? איך קוראים לך בחורף? נעל רטובה? לא, סנדל יבש. לא, כאילו צחקתי, שורדים עם תרים, אז נעל רטובה. זה לא? סנדל יבש. מה, איזה שם משפחה זה יבש? איך קוראים לאביך? קרח. קרח יבש? כן. בטח לאמא שלך קוראים ניקוי יבש. מעניין מאוד, איך ידעת את זה? זה נכון. אוקיי. במה אתה עוסק? תואם יינות. אתה תואם יינות? אני תואם IBM. אתה מחשב, אתה בן אדם. לא, כאילו תף וטט, תואם IBM כאילו. אני צריך להיכנס. בסדר, שיהיה בהצלחה סנדל. גברת, איזה ניתוח את עושה פה? מי אני? כן. החלפת שם. החלפת שם? מה שמך? רוחל. רוחל? רוחל. רוחל? רוחל. רוחל? למה את עושה ניתוח כזה? כי בכל פגישה שאני מגיעה אני אומרת את השם שלי ואז הפגישה נגמרת. אז אני לא יכולה להספיק כלום בחוץ. מה שמך אמרת? אחי... סנדל שלום. שב. נו, איך היה ניתוח? אני חושב שיש לי חוש הומור מצוין, שים לב לכובע המצחיק ששמתי על הראש. יופי. אז מה, הניתוח מצליח אני רואה. כן. תשמע בדיחה. כן. משה דיין, פעם הוא קרץ לבחורה ובום, נתקע בעמוד. הבנתי. הייתה לו רתיעה על עין אחת, עצם עין שנייה, בום, נתקע בעמוד, מאוד מצחיק. יופי. נו, חשבתי לך הצלחה גדולה בעיר, אה? נו, חברה שלי הרגישה מאוד חנוכה. הרגישה חנוכה, הרגישה פורים. הבנתי. חנוכה, פורים, חגים. נו. נו, שלא יהיה לה הרבה ציפיות ממך. נו, שלא יהיה לה הרבה קריות ממני. נו, הבנתי, כלי מיטה, מאוד מאוד מצחיק. כן, תגיד לי, איזה מין טיפוס אתה? סתם טיפוס רגיל, אפרורי, אוהב מסגרות. טדאם. מסגרת של תמונה, אוהב מסגרות, אמרתי. מאוד מצחיק, סנדל. טוב, עכשיו אני הולך להצחיק את העיר. צצחוק מצחיק. גם אתה פה, אה? מה? אין מה להתבייש, מה? עושים עושים. בטח, מה? אני יודע מה אתה יודע, אני יודע מה שאתה יודע, מה? בטח, בטח. מה שאני יודע. מה אתה עושה? אני עושה, אני לא עושה כלום. תשמע, אני מובטל, כן? אתה מבין? כי אני מובטל, מה? זה עושים לי עניינים, כל מה, אני בא לעבודה, כן? כן, כן. אתה מבין אותי ולא מסבירים לי, אני לא יודע, מה אני... מה זאת אומרת, מפטרים, מה? מה? כן, פה ושם, אתה מבין, אני, מה, אני יודע. תשמע, אני למשל, כן, מה קורה איתי? מה קורה איתי? אני באתי, אמרו לי, תהיה מסעדה, אוקיי? מסעדה. עד כאן הכל בסדר? מסעדה, כן. כן, כן, בסדר. אני בא למסעדה, בא, אומרים לי, תעמוד במסעדה, הכל בסדר עד כאן? כן, כן. פתאום בא מתיישב בן אדם. מי זה? לא מכיר אותו, לא חבר שלי, אף פעם לא ראיתי אותו. כן. אתה עושה לי ככה. מה הוא רוצה? שאני אביא לו אוכל. מלצר. היית מלצר, לא? נו. מלצר מביא אוכל לאנשים. לא, אף אחד לא הסביר לי את זה, אתה מבין? אף אחד לא הסביר לי. ואז פתאום, מה קורה? מה קורה? שמע עוד סיפור. שמע עוד סיפור. אתה מבין אותי? לא, כן. אתה לא כל כך מבין אותי, עכשיו תבין אותי. נו. שמע סיפור. כן. באים אנשים, אומרים לי, שב במכונית. כן. בסדר, פרנסה, אמרו לי לפרנסה, שב במכונית. הכל בסדר עד כאן? בסדר. מה קורה? נו. נכנס בן אדם זר למכונית. מה רוצה? שאני אביא אותו לפרישמן. מונית. נהג מונית היית. נו, מישהו הסביר לי את זה? נהגי מוניות מביאים אנשים לפרישמן לכל מיני מקומות. נו, אז את זה אף אחד לא הסביר לי. אתה מבין? אז מה אני יכול לדעת? אז איזה ניתוח אתה עושה פה? להבנת דברים מובנים מאליהם. בסדר, בהצלחה. מה קרה? אל תשאל מה קרה. נו. בחורה. כן. בגדים ירוקים. כן. אומרת לי, שכב על המיטה, תתפשט. רגע, בגדים ירוקים היו לה, אמרת? כן. והיה לה מה, לפה משהו? כן. אחות רחמנייה. נו, יותר אחות רחמנייה. כן. ואחות רחמניות אומרות לאנשים לשכב במיטה. נו, אף אחד לא הסביר לי את זה, אתה מבין? עכשיו, אתה מה לעשות? ללכת הביתה, להישאר פה? הביתה, כן. בדיוק. זה מה שאני אעשה, טוב שהסברת לי. בסדר. יום,
אדוני הרופא, קראו לי. או, חיים! משה. הבנתי אותך. מה קורה? הוא הרבה עבודה היום, אה? אתה רואה מה זה? הגיע לנו חמור חרש, ביקש שנשתיל לו מאי עיוור. באמת? כל הקישקס החוצה. היי, רוצה קצת? אני אכלתי, תודה. מה קורה איתי, אני רוצה לדעת? תראה, התכנסנו צוות הרופאים המכובדים, האחים והאחיות, חלב ודבש. הכל עובר חביבי. Smashing Pumpkins, Rage Against the Machine. ומה החלטתם? החלטנו החלטה גדולה וחשובה לגביך. כן? החלטנו לא להשתיל לך כישרון. לא להשתיל לי כישרון, אבל אני רוצה להיות משורר. אנו חוששים שאם נשתיל לך כישרון, הכישרון עלול לדחות אותך. אם כך, איך אני אצליח? הרפואה הקונבנציונלית הרימה ידיי. אם כך? אני אצליח לבדי. אני אפנה לי לרחובות העיר, אני אצליח לבדי. אני אפתח קריירה של אומן. אני אצליח, ובגדול. שלום לגבירתי הקופאית. שלום, אני בת ציון יונה, רואת חשבון ואישה בישראל, רוצה להזמין כרטיס לאחד ממופעי הבידור הערב. מה יש לך להציע? אולי לצ'יפנדל? פיש אנד צ'יפס? אני כבר אכלתי, לא תודה, אני לא רעבם. ואולי לעלילות משה בעיר הגדולה? עלילות משה זה זוועה, אני שמעתי על זה, זה זוועה. בשום אופן לא, בשום אופן לא, ושוב, בשום אופן לא. ואולי למתפרפורים? או, זה נשמע מצוין, מתפרפורים בפורים. כן. זה לא רע, אני לא יודעת. גברתי? אולי יש לכם מתפרפורים בחנוכה? גברתי? אולי... שמי משה, זמר, ומשורר, אומן. אני קורא שירים ברחוב, וגם לך. כן. שימי לב. תחת שמי ים התיכון, אין אבל האבטיחים יורד. כן. אשליות מתוקות, כן. זהבים על הצוואר וזה זורק. כן. אותך מפה לשם. כן. אותי משם לפה. כן. לא. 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 כן. לא נדע. עולה. עולה לנו. כמה זה עולה לנו? מה זה נותן למטה אותו? כן, זה עולה שקל. לא, אני מתפרפורים בפורים. אבל זה עולה רק שקל. אני לא רעבה, לא תודה, לא אכלתי כבר. תרקוד, היא אמרה לי, תרקוד. אנשים לא יודעים לצחוק או לבכות, שקל. אני לא שווה כלום, מה, היא לא תרצה אותי, אני בכלל לא אומן. ואיך היא תרצה אותי אם אני לא יודע כלום, אני לא שווה כלום. ואני לא יהיה לו צייר, ואני לא... אדוני, נפלו לך פה 10 אגורות. בוא, נפלו לך פה 10 אגורות. מי שלא מרים 10 אגורות, לא שווה 10 אגורות. מה אמרת? מי? בואי נה. מה? בואי נה לפה. אמרת משהו על 10 אגורות קודם? לא אמרתי כלום, מה? תגיד לי מה אמרת. אני רוצה שתגיד לי מה אמרת. אני לא זוכר. תגיד לי עכשיו מה אמרת. מה, סתם צחקתי. אני לא צוחק, תגיד לי בדיוק מה אמרת. אמרת משהו על 10 אגורות. אני לא... שמעתי אותך אומר את זה, תגיד לי עכשיו בפנים, מה אמרת? נפלו לי 10 אגורות, נכון? כן, אתה הלכת. מה אמרת, כן? אז אמרתי לך, היי, אדון, נפלו לך 10 אגורות. כן? אז עשית לי ככה. כן? אז אמרתי, סתם כלום, צחקתי. מצחיק? מה אמרת? אמרת משהו מצחיק אולי? מה אמרת? תגיד לי מיד. לא זוכר. שכחנו פתאום? אה? פתאום, אני רוצה לרענן לך את הזיכרון, תגיד לי בדיוק מה אמרת. אתה נפלו לך 10 אגורות ולא רצית להרים אותם? אז אמרתי, מי שלא מרים 10 אגורות, לא שווה 10 אגורות. אתה גדול, אתה גאון, איך הגעת לזה? לאן? תגיד לי, מה אתה עושה היום בערב? כלום, מה? רפי, שלום. מי זה? תגיד את זה, רפי רשף, אתה מכיר? בטח. תגיד לו את זה. 1, 2, רפי, מי שלא מרים 10 אגורות, לא שווה 10 אגורות. רפי, גאוני, לא? גאוני, היום בערב אתה אצל רפי רשף. אתה רוצה להיות אצל רפי רשף? מה, זה עובד אתה חושב? בטח, זה גדול. מאיפה זה בא לך? אתה גאון, תשמע. סתם, מהבטן. תגיד לי, זה פילוסופיה? זה משהו? מה זה, פתאום לא הרמת את זה, אז אמרתי מי שלא מרים. גאון, היום בערב אתה אצל רפי רשף. באמת? בטח, מה? מה זה, אני איזה דופק. יותר רבותיי, ממש בפתיחת התוכנית, אני גאה להציג בחשיפה עולמית ראשונה אדם שרוצה לומר משהו לאומה. בבקשה, משה. תודה רבה. קצת מתרגש. שימו לב. כל מי שלא מרים 10 אגורות, לא שווה 10 אגורות. תודה רבה. זה פשוט מדהים. תודה רבה. אני וכל הצוות מסביב המומים. תרשה לי במקרה הזה גם לייצג את קהל הצופים בבית. יוצא מן הכלל. כתבת את זה לבד? זה בא לי מהבטן, פשוט. לא צחוי. אם אפשר עוד פעם לומר את זה? תוציא את זה. כל מי שלא מרים 10 אגורות, לא שווה 10 אגורות. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה לך, משה. תודה רבה. ועם דברים בעלי עוצמה אלה נסיים.
שלא מרים 10 אגורות לא שווה 10 אגורות. תודה רבה. כן, אהבה, אהבה. תודה רבה לכולכם, כן. תודה רבה. מי שלא מרים 10 אגורות לא שווה 10 אגורות. תודה רבה. כן, זה נעים, זה נעים. תודה. נעבור למבזק חדשות מיוחד בתחום התרבות. משה זוכה לא רק להצלחה בארצנו הקטנטונת, כי עם הצלחה בעולם כולו, באירופה ובמזהת במיוחד. שעד אתה וסיידתי, אהלו לסהלן. هذه الموسى تسكن في تل أبيب والذي حلقنا زكورة واللي حلقنا إناثا لمزعتنا ليورا موسى شوكو فيك ومايكا فيك 7-8 حوشو فيك كل مين برفايش أشر أقرات بسويش أشر أقرات بندورة بندورة لحيارة Bonsoir mesdames et messieurs. Aujourd'hui, Moïse. Bonjour Moïse, comment ça va? 10. Extraordinaire. Moïse, il y a quelques semaines, avait dit en Israël, ceux qui n'élèvent pas 10 centimes ne vaut pas 10 centimes. Moïse, extraordinaire. C'est comment? Kul min birfash 10 agarat, biswesh 10 agarat. Prends-moi. Oh là là, c'est extraordinaire. Oh. Meine Damen und Herren, es ist verboten, im Wasser zu bleiben. Moritz, gehst mit dem Tuch aus der Reine rein. Kul min birfaish 10 agarat, biswesh 10 agarat. Und spazieren, spazieren, spazieren. Ja, ja, das ist gut, schnell, schnell. שם? זה לא זה של צ'יפנדיילס? לא, לא, אני לא... אתה אמרת איזה משפט, רגע, קום, תגיד אותו בעמידה. אני פה, צריך לשבת, אני מחכה פה. עשה טובה, יש לי פה חבר'ס, יש לי פה צ'מה. צ'מה, בואו רגע, צ'מה. הנה, זה ג'וני, אתה רואה? תגיד להם, תגיד להם מה אמרת, תגיד לכולם. חברים שלי, עשה טובה, מחייך, אתה עשה טובה. מה אמרת להם, נו, תגיד? מי שלא מרים 10 אגורות לא שווה 10 אגורות. איזה גדול אתה, גדול. תגיד, תגיד להם, תראה, מחכים לי. אני לא יכול כבר עכשיו. רוצים לשמוע מה אתה רוצה, תגיד, בבקשה, נו. מי שלא מרים 10 אגורות לא שווה 10 אגורות. ראיתם? ראיתם איזה גנוב, איזה גנוב, מותק. מותק. יופי, תודה רבה. כן, כן, אני אמרתי לו, אין בעיה. שלום, אילן. הופה! הנה משה! הנה משה שכולנו אוהבים. יופי. איפה הופעת אתמול? לוב, זה מההופעה בלובי. בטריפולי. כן. הנה, תגיד להם שלום יפה. הנה, העם אוהב אותך, אתה רואה? הופה, הרווחת הרבה בלוב. כן, כן. זה משה שאני מרמה עליו. נו, משה, מה שלומך? בסדר גמור, נו. כולם אוהבים אותך, שואלים איפה משה, איפה משה, כל הזמן טלפון. כן, יופי, וואי, יש לך לחץ במשרד היום, גדול. כן, שלום. שלום. אני עוד מעט יגיע אליך. כן. תשמע, סדר ההופעות למחר. כן, כן. 6:30 בבוקר. כן. מתנ"ס עפולה. רשמתי. 7:45. כן. הופעה בית ספר מקיף באר שבע. רשמתי. 8:55, הופעה בסידני, אוסטרליה. רשמתי. 9:45, כנס מורות בראש פינה. הופה, יש לי בעיה עם סידני. נזכרתי, יש לי סידורים, אפשר להקדים ברבע שעה? מה אתה רוצה שאני אגיד להם? שאני אבטל את ההופעה הזאת? בסדר, לא צריך לצעוק, בסדר. מה אתה רוצה? אני מבטל את הסידורים האלה, לעזאזל הסידורים, צריך סידורים עליו. אתה רוצה לפסוק לי את החיים? מה פתאום? אבל אני שמח שיש הרבה הופעות. אוקיי, עכשיו... הלו? רפי! דש ממשה. הבנתי, הבנתי. רפי רשף. כן. היום בערב רוצה אותך לתוכנית שלו. למה? הוא רוצה לראיין אותך ולשימוע משפט חדש. מה, איזה משפט אני אגיד? תחשוב. צודק, צודק. העם רוצה לשמוע את דבריך. אני חושב שיש לי רעיון ללילה.
שלום לכולם. נמצא איתנו שוב משה, שאחרי הופעתו המרשימה כאן בתוכניתנו, אם יש עוד צורך להזכיר, הפך לכוכב בעל שם עולמי. משה, שבזמנו אמר את המשפט הידוע, כן, משה? שלום, רפאל. וברכה. זוכר אז? זו הייתה תקופה. הייתה תקופה, אז אמרתי, כל מי שלא מרים 10 אגורות, לא שווה 10 אגורות כמובן. תודה רבה. תודה רבה. נהדר. תודה רבה. ומשה ישמיע לנו הלילה בהשמעה ראשונה בינלאומית חומר חדש. משה, כולנו מחכים למוצא פיך. מי שאוכל לבד, מת לבד. מי שאוכל לבד, מת לבד. מי שאוכל לבד, מת לבד. משה, זה מאוד מביך. זה לא טוב? נעבור לפרסומות. זה מאכזב ומביך. מי שאוכל לבד, מת לבד. דבר אליי, בפרחים אהובים. נכשלתי, נכשלתי, אני קליפת שום, אני קליפת שום. אתה לא קליפת שום, אתה משה, בוא נהיה חברים. מה? כן. את רוצה להיות חברה שלי? יופי. מוזר, הרי נכשלתי. בן אדם שנכשל, כולם מתרחקים ממנו. כשהוא מצליח, כולם רוצים את קרבתו. ודווקא עכשיו את רוצה את קרבתי? החלטתי שהחומר החדש שלך, מי שאוכל לבד, מת לבד, מאוד אומנותי. באמת? נפלו לי 10 אגורות. מה דעתך על החומר החדש? אי אפשר לאכול את העוגה ולהשאיר את השלמה. מגניב, מגניב. יופי, אז אנחנו חברים, נלך שלובי זרועות לעבר השקיעה. שים לב, גם לי יש חומר חדש. בואי נשמע. אני לא רק קוראת בקפה, תן לי את המגפון, אני גם קוראת במגפון. נשמע. כל המתרחצים לצאת מהמים, אין לך מצימים, סכנה, סכנה. כל אין לי בטבעו, מפיש בו כשני, סבח המנוע. יש לה אומרים אל מיה שוקרן. רכבת, רכבת! בדיוק.